שלום גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אני שמח מאוד שאתם איתנו, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו לקבוצת הטלגרם שלנו, לחצו, יהיו חברים, נודה לכם על כך. נמצא איתנו שגריר ישראל בגרמניה, רון פרוס-אור, שלום לך, אני שמח מאוד מאוד שאתה כאן, שאנחנו יחד, כלומר אתה בגרמניה, ודקה קלה, פרסומת אחת, ואנחנו ממשיכים, בבקשה. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון. המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטורם ומיטב המרצים. הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, האלוף עוזי דיין ותת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש. ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון. לפרטים נוספים והרשמה לחצו כאן מתחת לנגן. אני רוצה לדבר מצד אחד על ישראלים רבים שגרים באירופה בכלל ובגרמניה בפרט, ואני רוצה לדבר איתך על תופעת הדרכונים הכפולים שנמצאים ונפוצים בישראל, לאין ארוך ולאין שיעור, ואני שומע מחוגים שונים שהרמה, שהכמות עולה מאוד מאוד. אני לא יודע איך לשפוט את זה, אני לא יודע להבין את זה, אני לא יודע מה זה אומר ש-40 או 30 או 50 אחוז מהישראלים היום מחזיקים בדרכונים כפולים, ובנהייה של ישראלים לצאת לגור נניח בגרמניה, עם הבעייתיות שעדיין קיימת אצל חלקם. אז התופעה הזו היא לא תופעה עכשווית, זאת אומרת, היא קיימת, אני לא יודע בדיוק את המספרים, אבל אתה יודע, זה חלק לדעתי מהאופי הלאומי שלנו, התחושות, זה, אם למישהו יש אפשרות לקבל דרכון זר, זה נעשה כבר שנים רבות. אני בוודאי לא שופט את זה, אני מסתכל על התופעה הזו, אני לא רואה שיש פה כרגע שינוי בשנה האחרונה, מעבר למה שהיה בעבר. תראה, זה איש, זה חלק אתה יודע, חשיבה. אני חושב שגם מי שעושה את זה בסופו של דבר, לחיות במדינת ישראל, לגדל את הילדים שלך במדינת ישראל, זה חלק מהאהבה שלנו, חלק מהחשיבה שלנו. וכולנו עברנו, ואני יודע שאני גם כן בוגר שוקו ולחמניה של קייטנה אחת או שתיים, ובכלל, האווירה בארץ עם כל זה, בכל אופן, ואין לנו ארץ אחרת. אומר לי, אני אתן לך דוגמה, אומר לי טל ברקאי הוא מנהל האולפן הזה, הוא מנהל הערוץ הזה. אומר לי, שמע, אני לא מצליח, אומר לי טל, אני לא מצליח להבין ישראלי שהולך לגור בגרמניה. אני, כבן לפליטי שואה ונרצחי שואה, אני לא מבקר בגרמניה. המתח הזה עדיין קיים, או אתה אומר, עברו 75 שנים, המצב הוא כפי שהוא, זהו, זה נגמר. תראה, אני מכיר, כי אתה יודע, עקב הרקע שלי גם, אני מכיר הרבה אנשים בארץ שבאופן עקרוני לא מבקרים בגרמניה, אבל אני חושב שיותר ויותר, במיוחד ילדים, נכדים של מי שיצא לגרמניה, בעצם הייתי אומר, שרד את הניצולי שואה. אני חושב שבעניין הזה יש פה שינוי, והצעירים מחפשים מקומות עבודה, נושא של יוקר מחיה. אז אתה רואה את זה לא רק בגרמניה, אתה רואה מקומות אחרים באירופה. אני חושב שגרמניה מעניקה יותר למי מגיע אליו ופותחת את שעריה, אבל אין ספק שהדבר הזה קיים במיוחד אצלנו, אבל התופעה באמת הולכת ופוחתת. השגריר רון פרוס-אור, השגריר הישראלי בגרמניה, אני מודה לך מאוד על השיחה, ואוסיף ואומר, השיחה, זה לא ציונים, אני לא מחלק ציונים, אבל השיחה מאוד מרגשת מבחינתי. זהו. תודה רבה לך, חן חן, ובהצלחה רבה לך, הצלחתך, הצלחתנו. תודה רבה. יום טוב. תודה רבה לך. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.